איך אומרים, אלוהים אוהב אותו, מה אני אגיד לך? למרות שאני אוהבת אותו יותר, אבל... מי שאתה עושה דבר כזה, לא עוזר. אני לא יודעת, אני מניתי למטה, אני לא הייתי בחיים. אני לא הייתי בחיים. אבל מי אני? היית עוצרת אותו? כן. לא מגיע לי שהוא יעזור אותי לבד. מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה עכשיו? אני רוצה תשובה. מה אני עושה עכשיו בלי מות? אבא שלו רץ ראשון, והוא רץ אחרי אבא שלו. אנחנו רצנו אחר כך, כשהבנו כבר, שראינו את דני, אני ראיתי דני תופס את הראש ונופל על הרצפה, ראיתי אותו מדבר, התחלנו לרוץ במדרגות, וכשהגענו למטה, אז הבנתי שאין לי מרדי יותר.